קשה, הם אנשים מחוסנים. הם אנשים מחוסנים. במחלקת הקורונה בקפלן מאושפזים מבוגרים, בעיקר כאלה שהגיעו מבתי אבות, שהתחסנו פעמיים. ורק נזכור, אני מבינה שמרבית החולים מחוסנים, גם החולים הקשים. רוב האוכלוסייה מחוסנת, ולכן כ-90%, 85-90% מהמאושפזים אצלנו הם חולים שעברו את החיסון באופן מלא. שהחולים שמתקבלים הם החולים הקשישים, למרות החיסון. כל מי שדיברתי איתו הם אנשים שהתחסנו. כל מי שדיברתי איתו וחולה פה הם אנשים שהתחסנו. העובדה היא שהגל הרביעי הזה שאיתו אנחנו מתמודדים כרגע פגע בעיקר באוכלוסיות המחוסנות. רוב החולים הקשים הם מחוסנים, הם לא מחוסנים. האמונה ביעילות החיסון לצערי פשוט יורדת.